מר הראל סקאט צעד אמיץ ויצא מהארון, מאז הוא ממשיך כרגיל בסיבוב ההופעות שלו, ואחרי יותר מ-200 הופעות הוא מתחיל בימים אלה להקליט את האלבום מחדש. למרות שהוא ממשיך לעבוד כל הזמן, וגם אחרי ששבר שתיקה, נדמה שעדיין לא הספקנו לשמוע מה באמת יש להראל סקאט להגיד. ליבת גרינבוים פגשה אותו לשיחה אינטימית. כל אני יש בו את החומות, אותן בניתי בידיי. הראל סקאט כבר שבר השנה את החומות. השנה האחרונה הייתה כאילו, מה שנקרא, צוואר הבקבוק. הכל כאילו התנקז איזשהו מקום, ואז הכל יצא החוצה. אני תמיד בוחן את השנה שלי מיום הולדת ליום הולדת. השנה תהיה נראה לי חגיגה גדולה בלב. אני גם אהיה בן 30. זה נורא 30? זה מהמם. אני מרגיש שביום הולדת 30 משהו מחכה לי מעבר לפינה. כבר 6 שנים מאז פרץ בכוכב נולד, אבל רק השנה אחרי 2 אלבומים והופעה באירוויזיון, הוא הרגיש שזה הזמן הנכון לחשוף את חייו הפרטיים. אף אחד לא יקבע לי בגלל שאני בן אדם מפורסם מה עליי להגיד ומה האג'נדה שלי. כאילו, היה מאוד חשוב לי שאנשים יראו אותי בתור הזמר שהם אוהבים לשמוע או לא אוהבים לשמוע. בשנה, השנתיים הראשונות שאני מפרסם, אתה כבר פותח בפני כל העולם את הלב שלך, את הבית שלך, את החברים שלך, את הסוגיות שלך, את הכל. זה משהו שהוא לא צריך להתנהל בצורה כזאת. אני לא הסתתרתי, אני בחרתי פשוט לא לשתף. האפקט שהיה לסרט הזה הוא באיזשהו מקום גורם לי להרגיש מאוד מאוד טוב עם המעמד הזה ועם מה שאני פתאום מייצג. קשה לך עדיין להגיד היציאה מהארון, אבל ממש לא. אני נמנע מלהגיד יציאה מהארון, כי הדימוי הזה הפך להיות קלישאתי בשימוש שלו. זה משהו שהוא הרבה יותר אישי והרבה יותר קשיר ברגשות. הסירוב של סקאט להשתמש במילים מפורשות היה גם מקור לטענות כלפיו על כך שלא סיפק את הסחורה. קראת ביקורות, התעסקת. בטח, קראתי את כל הביקורות, הצטערתי שקראתי את כל הביקורות. ציפיתי שיצפו ממני לתת יותר בשר ויותר צהוב. יש לנו את האח הגדול שאנחנו כל הזמן רואים מישהו מקיים יחסים מול הטלוויזיה או נפרד מול הטלוויזיה, אבל זה לא מה שרציתי. אז כשאומרים שהיה חסר שם את הדבר הזה, מבחינתי לא חסר, כי אני לא תכננתי לתת לו מלכתחילה. אף על פי כן, מאז שידור הסרט התרחב קהל המעריצים שלו. אני גם רואה פנים עכשיו בהופעות של כל מיני זוגות של הומואים ולסביות, וזה דבר נורא נורא יפה, פתאום מרגישים בנוח איתי, לידי. זה דבר שגורם לי לשמחה מאוד מאוד גדולה. ערב טוב זה בתל אביב! בקרוב יסיים סקאט מסע הופעות מצליח והתמקד בעבודה לקראת אלבום חדש שישקף את השנה שעברה עליו. זה המקום שאני נמצא בו בחיים שלי, את יודעת, אלבום נכתב על החיים שלך בזמן שהתרחשו לי שעבדת על האלבום. זה אומר שגם אם היה שירי אהבה לנשים, אז זה הולך להשתנות. אני חושב שאף פעם לא נזהרתי במילים יותר מדי. הייתי אחר אם הייתי יודע. משפט הכי חזק בבעד, הייתי אחר אם הייתי יודע. זה פרשנויות שכל אחד לקח את הטקסט ל... לאן שהוא נמצא. ואחרי שסקאט שבר שתיקה, הוא פנוי לחפש אהבה. אני רשום באתר הקריאות שנקרא פייסבוק, אז אני מקבל הרבה הודעות לשם. מה המצב עכשיו? המצב יבש נורא. ולזה אני שתה לך היום. אנחנו מסיימים עם עוד קצת מהראל סקאט, ביצוע מרגש לשיר משהו ממני מתוך ההופעה שלו אתמול במועדון הזאפה. תהנו מהשיר ושיהיה סוף שבוע מצוין. משהו ממני ילך איתך לכל מקום אליו תלכי, וכמו ענן כבד הוא יבכה איתך גם כשאת כבר תחייכי. בלילות שחורים קרים הוא יזכיר אותי כשאת תהי כבר רחוקה. וגם אם תסרבי הוא ישלח בשמי חיוך, סליחה ונשיקה. אם את מרגישה אהבה היא לא חולשה, למה שתקחי רק משהו ממני? אני בך אשאר, רק שאני לא מוותר. את כל הרע
החור ובחושך מר הוא ישאל אותך אולי הגיע הזמן לחזור אם את מרגישה אהבה היא לא חולשה